לכולם, נורמלי פאקוס. חג שמח לכולם, כפרה עליכם. היי חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלנו, לעוד ולוג שלנו. פתיח ומתחילים. שומעות על בריאות, אז סוף סוף לאכול משהו שהוא לא בריא. ורצינו פשוט לשתף אתכם, כי זה חזרנו לבלוגים והגיע הזמן לשתף אתכם. אז מה אתם אומרים לי איך לדחוף איזה... המבורגר? יאללה. למה שקל? יואו, זה מטורף. תביא לו שקל, אנג'ל. רגע, נראה שיש לי. אנחנו מביאות לך שקל באשראי. תודה רבה. אנחנו מחכות למקדונלד שלנו. הזמנו את החדשים של האירוויזיון. בגלל שבשבת אנחנו צופות באירוויזיון עם פאפה and we need to be ready, וגם רק שתדעו שביום ראשון אנחנו מצלמות לכם ולוג יוצא מן הכלל. מנמורה, מנמורה, חיים מנמסים. היי פיפול, כפרה עליכם. אתם יודעים מה חשבתי עצמי? שום אחד אני ואינס נראה שנהיה גדולות את הוולוגים ונתמכה מצחוק. היי אנג'ל של עוד 10 שנים. אם את רואה את זה עוד 10 שנים, אני רוצה להגיד לך, תאהבי את עצמך, אוקיי? תאהבי את עצמך, אל תעשו טעויות. לא, תעשו טעויות, אתם יודעים מה טעויות שלך, ואני אוהבת אותך. תאהבי את עצמך, הכל בסדר, ומותר להיות שלמה, אם אתה מותר לאהוב את עצמך. היא מנג'ה של עוד 10 שנים. תגיד לי אינס של עוד 10 שנים משהו? אל תשמעי. תגידי, יש לי חבר? אז אנג'ל, תזכרי את זה. גו אינס, יא, יא, גיב את עצמי בייבי. היי, היי, את אוכלת. תביא מלא קטשופ ומיינז. הנה! יא רמאית. גיב את עצמי. גו, גו, גו. Go, go, go. Yes, yes, yes. פיג אמריקה הולכת בגרון. עושות חצי חצי מכל המורגר ואוכלות. אמסטרדם ומדריד. תורים אני רעבה. קטשופ. אחת כבר. יא רמאי. חברים, זה אתגר לאכול, זה לא ממש כאילו כזה, פשוט אוכלים. לי אין את המאוד עצמם. מה יש לי? אומייגאד, ממש פינקו. לא יש בגלל שאני סלב. כאילו, אם אתם לא יודעים, אני סלב ריקי. נס כן. נראה לך שהוא יחזיר לי עוקב. ואם לא, אתה מדם אני. חברים, הכל זה טוב. טוב, אז כפי שראיתם, היה אחלה ארוחה. אנג'ל הלכה לשטוף ידיים, וכשהיא תצא, אני אמשיך את הבלוג. עכשיו הולכים לקינוח. כי איך אפשר לעבור את היום לקינוח? חברים, הנה את נשאר אותי לטובת העבודה. אז אני בעיקרון הולכת עכשיו לשיעור פרטי במתמטיקה. אז פנן, אכלנו קינוח, לא צילמנו את זה, פשוט טרפנו את זה. טרפנו את הקינוח, אני התפוצץ, תרתי משמע. אנחנו עושות לייק ותגובה, כמובן נירשם לערוץ, ומקווה שנהניתם והיה לכם כיף. ביי.